אני ציירת ומעצבת מישראל. היום אני רוצה לחלוק איתכם את הניסיון שלי בלימוד עברית. אם אתם לומדים שפה אחרת, הטיפים שלי גם יעזרו לכם. אני רק התחלתי ללמוד עברית ובטח שאני עושה הרבה טעויות. אבל אני רוצה לנסות לצלם את הסרטון הזה בעברית. שפת האם שלי היא רוסית, ואני מדברת קצת אנגלית. אני לומדת אנגלית כל חיי, אבל בלי תוכנית ברורה. לכן אני מבינה רוב מהמילים מסדרות ובסרטים, אך לעתים קרובות אני עושה הרבה טעויות בשיחות. לפני שעליתי בארץ ב-2022, לא חשבתי על ללמוד שפות אחרות. אבל עכשיו אני רוצה להשתלב בחברה חדשה, והמטרה העיקרית שלי כעת היא ללמוד עברית. אני ממש אוהבת ללמוד, ובמשך הדקות הקרובות אני אתן לכם כמה טיפים שאני משתמשת בהם ללימוד השפה. כשעוד הייתי ברוסיה ורק תכננתי לעבור, התחלתי ללמוד עברית עם פאבל, המורה שלי. הוא נתן לי את יסודות דקדוק השפה. הייתה לי מוטיבציה, אבל העברית נראתה לי מאוד קשה בהתחלה. לימוד השפה היה קשה, במיוחד בגלל כתיבה מימין לשמאל, ואותיות מייצגות יצורים ולא תנועות. כדי לקרוא ספרים, כדי לדעת את כל המילים, או להשתמש בסימנים מיוחדים שמצבעים על צלילי התנועות. אך סימנים כאלה נמצאים רק בספרי ילדים, ספרי לימוד ובטקסטים דתיים. לא תמצאו אותם ברשתות חברתיות, בחדשות או בכתוביות. נראה לי שהשנה הראשונה של לימודים לא הייתה מאוד אפקטיבית, אבל זה בעצם לא כל כך רע. די זכרתי מילים בסיסיות, התרגלתי למוזיקה של השפה, והחלטתי להבין לאט לאט דיאלוגים פשוטים באוזן. בעוד שנה התחלתי להשתמש בכרטיסים, כדאי לזכור מילים וללמוד טבלאות של זמני פועלים בהווה ובעבר. בהתחלה הפועלים הם מאוד הפחידו לי, אבל עכשיו זה כבר לא נראה לי כל כך קשה. באותו זמן החלטתי לשפר את כישורי כתיבה שלי. לקחתי ספר לימוד והעתקתי כל טקסט שראיתי. באוגוסט 2023 כתבתי כל יום במשך שעה וחצי. זה היה לא קל, אבל תראו כמה כתיבה שלי השתנה. חוץ מזה, שכתוב עזר לי לעשות פחות טעויות. אך עדיין שתקתי והיה לי חשש רב מהצורך לדבר עם מישהו בעברית, במיוחד בטלפון. והתחלתי ללמוד עם המורה השנייה שלי, אליקו. היא המשיכה להסביר לי דקדוק השפה, אבל הדבר הכי טוב, כל השיעורים מרגע הזה היו בעברית. אז המוח שלי התרגל לחשוב בעברית. כשסיימתי את הספר א', עדיין לא יכלתי לדבר, וזה היה רק לפני חצי שנה. נדרשו עוד 6 חודשי עבודה כמלצרית במלון כדי להפסיק להתבייש ולהתחיל לדבר. עכשיו אי אפשר לעצור אותי. אני מאוד מודה לישראלים על השיחות איתם. עמיתי ואורחי המלון שבו עבדתי תמיד היו מוכנים לדבר איתי ולהסביר בסבלנות אם משהו לא היה ברור לי. בגלל המלחמה עם חמאס במלון היו מעט תיירים מחו"ל, אך הרבה משפחות מהשדרות שנאלצו לעזוב את בתים שלהם. דיברתי עם הרבה מהם על חיים, דת, עבודה, מלחמה, כמובן על אוכל.
כי עבדתי במטבח. בזכותם למדתי הרבה מילים הקשורות למוצרים ולמטבח. גם בעלי עזר לי, ניסינו לדבר עברית בבית. הידע שלו בעברית הוא יותר טוב משלי, והוא תמיד עזר לי ללמוד. הצטברו לי המון כרטיסים עם מילים, והבנתי שאני צריכה למצוא דרך אחרת. אז מצאתי אפליקציה בשם אנקי. האפליקציה היא בעצם אותו כרטיסים למילים, אבל בטלפון. הם חוזרים על עצמם בזמן מסוים. פתחתי לעצמי את הרעיון של סטיבן קראשן ורשמתי לערוץ של סטיב קאופמן ביוטיוב. הטיפים של האנשים האלה היו מאוד שימושיים בשבילי. הנה המדריך ללמידה שאני עוקבת אחריו כעת. תרגילי דקדוק לא ממש עוזרים לי. זה טוב כתרגיל נוסף, אבל לא כשיטת לימוד ראשית. אם לימודים משעממים, זה מפריע להתקדמות בשפה. אני אומרת כן לכרטיסים. אני חושבת שכרטיסים באפליקציה הם טובים יותר מכרטיסים נייר, כי קשה מאוד לחזור על מילים חדשות אם יש לכם הרבה פתקים. בנוסף, אפשר לעשות כרטיס חדש בשנייה. אני ממליצה להוסיף רק מילים ומשפטים שבאמת ראיתם ושמעתם, נגיד בעבודה או בחנות, וכדאי לחזור עליהם כל יום. דואלינגו ואפליקציות דומות ללימוד שפות לא מתאימות לי. יש שם דרך ללמוד עם חזרות, אבל אין קשר אישי ואין שם נושאים שמעניינים אותי. לעשות כרטיסים בעצמכם יהיה יותר יעיל. אתם לא רשת נוירונים, אתם הרבה יותר טובים. אין לכם צורך לקרוא אלפי טקסטים שונים. אתם צריכים לחזור על אותם טקסטים. בכל טקסט יש מידע על דקדוק, על הקשר, החגייה. חשוב לחפש טקסטים עם קריאה בעברית. טוב יותר לקרוא את אותו טקסט 20 פעמים מללמוד 20 טקסטים שונים ברצף. לצערי, לא הבנתי את זה מיד. shadowing היא שיטה שבה אתם פשוט חוזרים על טקסט אחרי מישהו שקורא אותו, מילה אחרי מילה. לתרגול הזה אני משתמשת בפודקאסט שאני אוהבת מאוד, זמן עברית. אני ממליצה להאזין אותו. Comprehensible Input. זה אומר שחומר הלימוד צריך להיות קצת מעט הרמה שלכם. אם החומר מורכב יותר, אז זה צריך להיות באמת מעניין אתכם. לא מעניין אותי לקרוא ספרי ילדים או טקסטים מספר לימוד, לכן אני משתדלת לבחור טקסטים עם תוכן שמעניין אותי. לימוד שפה צריך להיות כיפי, אחרת זה לא יעבוד. מוזיקה, סדרות, תקשורת ברשתות החברתיות, כל זה צריך להיות חלק מהתרגול שלכם. אני לעתים קרובות צופה בסדרות, מאזינה למוזיקה, בלי להבין מחצית, אבל גם זה עוזר לי. מה זה חשוב זה שאני מפעילה כתוביות רק בעברית. כרגע אני לומדת באולפן, שאני מוכנה להמליץ עליו. זה אולפן בית, אולפן פרטי עם אווירה ביתית נעימה. תודה למורות שלי, עדי ומיקה, ולחברי הלימודים שלי, שרה, פבלו וג'סטין. כיף גדול ללמוד אתכם. האולפן נותן תוכנית לימוד ברורה, ומילים שמתאימים לרמה שלכם. אך אני סבורה שבאולפן לימוד לא צריך להסתיים, כדי ללמוד שפה בעצמכם.
אז כשאתם לומדים שפה חדשה, חשוב להכין תוכנית ברורה. יש תלמידים שאוהבים תרגילי דקדוק, יש כאלה שצופים בסדרות טלוויזיה וסרטים בשפה חדשה במשך שעות. יש כאלה שאוהבים לתקשר הרבה. בחרו את הדרך שמתאימה לכם. אני בטוחה שבעוד שנתיים, כשאראה שוב את הסרטון הזה, אשמח ההתקדמות שלי בעברית. תודה שצפיתם בסרטון הזה. אל תשכחו להירשם לערוץ שלי, לעשות לייקים. מחכה לסיפורים על החוויות שלכם בלימוד שפות. יאללה ביי!